שלום, אני טל מפשוט גוף נפש תודעה, פה מאוסטריה, מצלמת לכם תרגול שהוא ספציפית לאנשים שיש להם רגישות ועומס בשורשי כף היד. אז אנחנו ממש כל התרגול לא נפעיל עליהם עומס, ממש ניתן להם קצת לנוח. אז בואו נתחיל, אנחנו מתחילות ומתחילים בקדמת המזרן. אז בואו נעצום רק לרגע את העיניים. ניקח שאיפה עמוקה דרך האף, נשיפה דרך הפה, שוב שאיפה עמוקה דרך האף, נשיפה דרך הפה, נביא את כפות הידיים, כף אל כף, מול בית החזה באנג'לי מודרה. ורק נשים כוונה לתרגול, לזמן הקרוב. זה יכול להיות כל דבר, אולי איזושהי איכות שהיינו רוצים לשים עליה דגש בזמן הקרוב. אחרי שסיימנו להתכוונן, נמשיך לנשום בקצב נשימה טבעי. ניתן לנשימה לנשום את עצמה. רק נפנה את הקשב לנשימה. בכל פעם שהתודעה מתחילה לנדוד לה לכל מיני מקומות, רק ננסה לזהות ונחזור ברכות להתבונן בנשימה. לאט לאט נפקח את העיניים. נרפה את הידיים לצידי הירכיים. בשאיפה נביא זרועות מעלה, מבט עולה, בנשיפה זרועות יורדות. שאיפה עולות. נשיפה יורדות. פעם אחרונה, שאיפה עולות. נשיפה לאוטנסנה, כפיפה מטה. זאת הפעם הראשונה שאנחנו כופפות, אז ממש אפשר לרכך את הברכיים, אפשר רגע לפדל, ליישר ולכופף רגל רגל. נשאיר את הברכיים מכופפות, נאחוז במרפקים נגדיים ורק ננוע מצד לצד. נאפשר לכוח המשיכה לרווח לנו בין החוליות. ולאט לאט נשמוט את הזרועות ונעלה חוליה אחרי חוליה חזרה מעלה. שוב שאיפה, זרועות עולות. נשיפה יורדות. שאיפה עולות. נשיפה יורדות. פעם אחרונה, שאיפה. נשיפה אוטנסנה. עכשיו כבר אפשר ליישר את הברכיים. שאיפה ארדה אוטנסנה. נשיפה אוטנסנה, כפיפה מטה. שוב שאיפה גב ארוך, חזה פתוח, אפשר גם להניח את כפות הידיים על השוקיים. נשיפה אוטנסנה. שוב שאיפה ארדה אוטנסנה. נשיפה אוטנסנה. שאיפה עד למעלה, כפות הידיים כף אל כף, מבט עולה. דרך נמסטה. סמסטיתי. שוב שאיפה זרועות עולות. אוטבאסטסנה. נשיפה זרועות מטה. שאיפה מעלה. נשיפה מטה. פעם אחרונה. שאיפה. נשיפה אוטנסנה, כפיפה מטה. שאיפה ארדה אוטנסנה. נשיפה אוטנסנה. שאיפה ארדה. נשיפה אוטנסנה. שאיפה ארדה. נשיפה אוטנסנה. שאיפה מכופפת את הברכיים לאוטקטסנה. כיסא, אפשר להרים את הדרישתי, את המבט לעבר האגודלים. שימו לב שאין לי פה השבצה בגב התחתון, אני קצת מגלגלת את הזנב בין הרגליים, גב באלכסון, הגן יורד מטה, עוד שאיפה. נשיפה. שאיפה בעולם מעלה, דרך נמסטה. סמסטיתי. שאיפה זרועות מעלה. נשיפה מטה. שאיפה מעלה. נשיפה מטה. עוד פעם אחת. שאיפה. נשיפה אוטנסנה.
שאיפה ארדה. נשיפה אוטנסנה. שאיפה ארדה. נשיפה אוטנסנה. פעם אחרונה, שאיפה ארדה. נשיפה אוטנסנה, מכופפת את הברכיים. אוטקטסנה, כיסא אגן נמוך. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. לעמידה דרך נמסטה. סמסטיתי. שאיפה, רגל נפתחת ימינה, זרועות לצדדים, כפות הרגליים מקבילות. בעונות ימין ימינה, בשאיפה שיפט ימינה, ואז מורידה את יד ימין לאן שמגיעה יד שמאל או למעלה. אוטיטה טריקונסנה. שאיפה. נשיפה, מנסה להדביק את עצמי אחורה לקיר דמיוני. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה במבט יורד. זרועות לצדדים, בעונות ימין לפנים, בעונות שמאל שמאלה. שאיפה, שיפט לשמאל, מניחה את יד שמאל לאן שהיא מגיעה, יד ימין עולה מעלה, מבט עולה. מנסה להדביק את עצמי אחורה לקיר דמיוני. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה במבט יורד מטה. עולה מעלה בעונות שמאל לפנים. ידיים על המותניים, פרסריטה פדוטנסנה. אז אני רוצה להיות קצת בטרנין. שאיפה מתארכת בנשיפה כופפת מטה. מניחה את כפות הידיים, שאיפה גב ארוך חזה פתוח, בנשיפה לכפיפה. אם אפשר אני מניחה את כפות הידיים בקו שבין הרגליים, ובאה לכפיפה מטה. 4 ראשי חזק, מושך את פיקות הברך מעלה. שאיפה. מי שמגיעה יכולה להניח את קודקוד הראש על הקרקע. נשיפה. עוד שאיפה. נשיפה. שאיפה. גב ארוך, חזה פתוח. נשיפה במקום. ידיים על המותניים. ואני עולה עד למעלה. זרועות ימינה ושמאלה. בעונות ימין, ימינה. מכופפת ברך ימין, אוטיטה טריקונסנה. אוטיטה פרשווקונסנה, סליחה. שאיפה. שיפט לימין. הפעם אני מביאה ממש את החלק האחורי של האמה שלי לחלק הפנימי של הברך, ואני מצביעה לרווח בין הבוהן הראשונה לשנייה. מפה אני מביאה את יד שמאל באלכסון, ושוב רוצה להדביק את עצמי אחורה לקיר דמיוני. אז אני לא נשענת פה, אני ממש דוחפת את האמה לפנים הברך. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד פעם אחת. שאיפה. נשיפה. שאיפה באה מכוח הרגליים, עולה מעלה. מיישרת את ברך ימין בעונות ימין לפנים, בעונות שמאל שמאלה. מכופפת ברך שמאל, אוטיטה פרשווקונסנה. שאיפה. שיפט לשמאל. שוב מניחה את החלק החיצוני של האמה, החלק הפנימי של הברך, מצביעה בין הבוהן הראשונה לשנייה, ומביאה את יד ימין באלכסון. אפשר להוסיף מבט לכיוון כף היד. שאיפה. נשיפה מזכירה לנו להפנות חזרה את הקשב לנשימה. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה באה מכוח הרגליים, עולה מעלה, מיישרת את הברך בעונות שמאל לפנים, ידיים על המותניים. פרסריטה פדוטנסנה, בשאיפה מתארכת. נשיפה כופפת מטה, גב ארוך. הידיים, נשארות על המותניים, קודקוד הראש. שואף להגיע מטה. אני מגלגלת כתפיים לאחור, מרפקים רוצים להיפגש מאחורי הגב. 4 ראשי חזק, מושך את פיקות הברך, עוד שאיפה. נשיפה. ושאיפה בה אני עולה עד למעלה. זרועות ימינה ושמאלה. בעונות ימין ימינה, מכופפת, לוחם שני. מוסיפה את הדרישתי המבט לכף היד הימנית. ברך קדמית מעל קרסול, עוד 2 נשימות. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה.
נשיפה. שאיפה בה מיישרת את ברך ימין, בעונות ימין לפנים, בעונות שמאל שמאלה, לוחם שני צד שני. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. עוד פעם אחת כזאת. שאיפה. נשיפה. שאיפה בה מיישרת את ברך שמאל, בעונות שמאל לפנים. מצוין. ידיים על המותניים, שאיפה מתארכת. נשיפה כופפת מטה, אנחנו בפרסרית הפדוטנסנה D. אני אוחזת עם שתי האצבעות והאגודל, בוהן גדולה. שאיפה גב ארוך, בנשיפה מרפקים לצדדים. קודקוד הראש שואף להגיע מטה. ואני רוצה שנשים לב שאני לא מושכת מכוח הידיים, אלא מכוח הארבע ראשי שמתגייס. מרים לי את פיקות הברך מעלה, ואז אני יורדת מטה. וכך אני יכולה להרחיק את הכתפיים מהאוזניים. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה בגב ארוך, חזה פתוח, נשיפה במקום, ידיים על המותניים ואני עולה עד למעלה. זרועות ימינה ושמאלה, בעונות ימין ימינה, לוחם שני. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה, אותית הפרש בקונאסנה, שיפט, מניחה את האמה בפנים הברך, יד שמאל עולה, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה. נשיפה. עולה מעלה מיישרת בעונות ימין. לפנים, בעונות שמאל, שמאלה, לוחם שני, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה, אותית הפרש בקונאסנה, שיפט לשמאל. אמה חיצונית לברך פנימית, יד עולה, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה. נשיפה. שאיפה בעולם על המיישרת. נצמצם פה. עכשיו אני בטרן אאוט, אני מכופפת את הברכיים לגאדס פוז. תנוחת האלה. אני מביאה את יד ימין לפנים כפופה, יד שמאל מעליה. ליפוף אחד או ליפוף כפול, אני בידי נשר. האגן שלי נמוך, הברכיים מעל הקרסול. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה. נשיפה. שאיפה בה מיישרת את הברכיים, משחררת סיבובים של הכתפיים לאחור ולפנים. ושוב יורדת לאלה. יד שמאל, מרפק כפוף, יד ימין מעליה. ליפוף אחד או ליפוף כפול, אגן שוקע מטה, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה. נשיפה. ושאיפה בעולם על המשחררת, שוב, סיבובים של הכתפיים לאחור ולפנים. בעונות ימין, ימינה, כף רגל שמאל מקבילה לחלק הצר של המזרן. מכופפת את ברך ימין, שוב לוחם שני, שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. שאיפה בפרש וקונאסנה, שיפט לימין, אמה חיצונית לברך פנימית. שאיפה. נשיפה, מנסה להדביק את עצמי אחורה לקיר דמיוני. שאיפה. נשיפה. והפעם אני מביטה ימינה, מעבירה משקל, מניחה את קצות האצבעות קצת קדימה וימינה, מתחילה להרים את הרגל, האגן שלי פתוח לארדה צ'נדרסנה, חצי ירח. מנסה ליישר את הברכיים, אם אפשר מבט לפנים. שאיפה, פלקס ברגל. נשיפה. שאיפה. הופה. נשיפה. ושאיפה הבאה, התרסקתי. חזרה ללוחם שני. מיישרת את ברך ימין ומסתובבת לשמאל.
ברך שמאל כפופה, לוחם שני, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, פרשווקונאסנה, שיפט, אמה חיצונית לברך פנימית, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ארדה צ'נדרסנה, מעבירה משקל לפנים, מניחה את קצות האצבעות על הקרקע, מתחילה לפתוח אגן, פלקס ברגל, ואולי יד ימין. מצטרפת, שאיפה, נשיפה, שאיפה, ואם נפלנו הכל בסדר, רק לחזור חזרה, לנסות שוב. שאיפה, נשיפה, שאיפה בה מקופפת את רגל העמידה, שולחת את הרגל לאחור. לוחם שני, מיישרת. מעולה. turn out. חוזרת חזרה לגאדס פוז, תנוחת האלה, ברכיים מעל הקרסול. אני מניחה את כפות הידיים כך שהאגודל בחלק הקדמי והאצבעות בחלק האחורי, ואז אני פשוט מביאה כתף ימין. אפשר להביט מעלה. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. חוזרת חזרה למרכז, מכניסה את כתף שמאל, אפשר להביט מעלה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה הבאה, חזרה למרכז, משחררת, סוגרת לקדמת המזרן, סמסתי תהי. בואו נניח יד ימין על החזה, יד שמאל על הבטן, נעצום רק לרגע את העיניים. ניקח שאיפה עמוקה דרך האף, נשיפה דרך הפה. שוב, שאיפה עמוקה דרך האף, נשיפה דרך הפה. שאיפה הבאה, נפקח את העיניים, נרפה את הזרועות לצידי הירכיים. שאיפה מכופפת ברכיים לכיסא אוטקטאסנה. אגן לאחור, 3 נשימות. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה. זרועות באות לפנים מקבילות לקרקע. לאט לאט אני מתחילה להרים את העקבים גבוהים גבוהים ויורדת לאט לאט בסלואו מושן לעמידת בעונות טו סטנד. בטו סטנד אני רוצה לשים לב שהיריחיים שלי מקבילות לקרקע, ואני לא ככה. אני רוצה לקחת את הברכיים לפנים, יריחיים מקבילות, וכפות הידיים בין המסטה. בוא נביט בנקודה אחת. ממולנו נמצא פה בלנס, נמצא פה איזון. עוד שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה באה לאט לאט בגב עגול. אני באה לישיבה ישר לתנוחת הנבסנה, סירה. אז השוקיים שלי יכולות להיות או מקבילות לקרקע או ישרות לפנים, אבל שימו לב שאני רוצה שנהיה כמה שיותר קרובות בין היריחיים לכלוב הצלעות. חזה פתוח, כלוב צלעות סגור. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה בה מניחה חזרה את כפות הרגליים, ובאה לג'אנו שירשאסנה. אז רגל ימין ישרה, ברך שמאל כפופה הצידה, אני רוצה 90 מעלות בין הברכיים. אז אני בעצם בשאיפה מזדקפת, בנשיפה אני באה לעבר רגל ימין, אוחזת איפה שאוחזת ויכולה גם להשתמש ברצועה. אז אם אני פה, אחלה, לא משנה איפה אני נמצאת, אפשר גם לאחוז כמובן בלהב החיצונית, או ממש לאחוז בשורש כף יד מעבר לכף הרגל. שאיפה אני מנסה להתארך, בנשיפה אני רוצה לבוא כמה שיותר בגב ארוך, כמה שיותר לעבר כף הרגל. אז אני בעצם רוצה לבוא קדימה ולא למטה. אז אני לא רוצה להיות פה, זה לא מעניין אותי. אני רוצה בעצם להביא את כלוב הצלעות לפנים. שאיפה, נשיפה, כף הרגל שלי, כרית כף הרגל, רוצה לדחוף קיר דמיוני.
שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה באגב ארוך, נשיפה במקום. אני מיישרת את ברך שמאל, כופפת את ברך ימין, שוב 90 מעלות בין הברכיים, שאיפה מזדקפת, נשיפה מפתלת לעבר רגל שמאל, אוחזת איפה שאוחזת, שאיפה מתארכת, נשיפה, כופפת אל הרגל, שאיפה, נשיפה, ארבע ראשי אקטיבי, מעלה להדפיק את הברך מעלה, עוד שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה באגב ארוך, נשיפה במקום, משחררת, רגל ימין ישרה, דנדסנה, כפות הידיים לצידי הרגליים, אני אקטיבית עם הרגליים שלי, 4 ראשים מושכת פיקות הברך מעלה, עקבים משתרשים אל הקרקע, דוחפת קיר דמיוני, ואני במה הבנדה, בעצם המנעול הגדול, מה זה הגדול? בנדה זה מנעול, וזה בעצם כולל בתוכו את 3 הבנדות. זה רצפת האגן מול הבנדה, שהיא נאספת ונשאבת מעלה, אודיאן הבנדה, טבור, שאוב מעלה, וג'לנדר הבנדה, סנטר לחזה. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה הבאה, פסצ'ימוטנסנה A, אני אוחזת 2 אצבעות והגודל בבוהן גדולה, שאיפה שוב מתארכת בין השאיפה, רוצה להביא את כלוב הצלעות לפנים, שוב הרגליים שלי אקטיביות, 4 ראשים מושכת פיקות הברך, עקבים משתרשים אל הקרקע, דוחפת קיר דמיוני, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה באגב ארוך, נשיפה במקום, משחררת, מכופפת את ברך ימין, מעבירה את כף רגל ימין לחלק החיצוני של ברך שמאל. יד ימין הולכת לאחור, שאיפה, יד עולה מעלה, נשיפה, זרוע כנגד ירך. אז שאיפה, אני מתארכת נשיפה מפתלת, ואם אני רוצה אני יכולה להיכנס פה לביינד. אז אני בעצם משחילה את כף היד במשולש שנוצר, ואז אני נכנסת לביינד, ואולי לא ואני עם רצועה, ואולי אני גם בווריאציה הראשונה שהראיתי. לא משנה איפה אני נמצאת, בשאיפה אני מתארכת, נשיפה מפתלת. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד אחד, שאיפה, נשיפה, שאיפה בה, משחררת את היד, מיישרת את רגל ימין, מכופפת את ברך שמאל, כף רגל שמאל בחלק החיצוני של ברך ימין. יד שמאל לאחור, שאיפה יד ימין עולה מעלה, נשיפה זרוע כנגד ירך, שאיפה מתארכת, נשיפה מפתלת, או שאני משחילה את היד ברווח שנוצר, נכנסת לביינד או לא, שאיפה מתארכת, נשיפה מפתלת. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה בה, לאט לאט משחררת. כפות הרגליים כף אל כף בעד הקונסנה, אוחזת בקרסול או אולי מתחת לכפות הרגליים, כל אחת איפה שהיא נמצאת. שאיפה, גב ארוך, בנשיפה בגב ארוך, רוצה לבוא לפנים כמה שיש. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה הבאה עולה עד למעלה. משאירה את ברך שמאל לפנים, שולחת את רגל ימין לאחור, ואני באה בעצם ליונה. אז אני שולחת את ברך ימין כמה שיותר אחורה, האגן שלי רוצה להיות ממורכז, הברך הולכת באלכסון שמאלה, ככל שאני רוצה לפתוח את הטווח, בעצם שיהיה לי יותר מאתגר, אני לוקחת את כף הרגל לפנים, על מנת שהשוק תהיה מקבילה לחלק הצר של המזרן. ככל שהעקב קרוב למפסעות, כך זה בעצם טווח יותר קטן. אז שאיפה אני מזדקפת, בנשיפה
אני אולי יורדת על האמות, אולי ממש מניחה אגרוף על אגרוף ומצח על האגרופים, או פשוט שוקעת מטה אל המזרן. יהיה פה כמה נשימות. תנסו לשים לב שהאגן ממורכז ואני לא נופלת לצד השמאלי עכשיו, אני ממורכזת. ורק לנסות להרפות פה לכמה נשימות הקרובות ולהפנות את הקשב לנשימה. נהיה פה עוד 2 נשימות. לאט לאט נזדקף. נניח את אמה ימין, כאשר המרפק מתחת לכתף הימנית, והאמה מקבילה לחלק הצר של המזרן. בשאיפה יד שמאל עולה מעלה, אפשר להביט אל השמיים, אל התקרה, כל אחת איפה שהיא נמצאת. בנשיפה אני מלפפת את היד מאחורי הגב, אולי אני נכנסת לביינד עם כף הרגל. כמובן שאם השוק שלי מקבילה לחלק הצר של המזרן, יהיה לי יותר מאתגר להגיע, אז אני צריכה לקרב את כף הרגל לכיוון המפסעות על מנת שאני אוכל להגיע פה לביינד. מה שחשוב זה לפתוח את הכתף מעלה. יש מצב שאני בכלל פה, לא משנה איפה אני נמצאת, זה מדהים. העיקר שאנחנו מתרגלות. עוד שאיפה, נשיפה, שאיפה באה לאט לאט משחררת, מניחה את האמות על הקרקע, מגלגלת בעונות ימין, מנתקת ברך ימין ושולחת את כף הרגל לאחור. אז אני במין פלנק אמות, כך שאין לי בכלל עומס על שורשי כף היד, אז רק נחזיק פה כמה נשימות, שאיפה, נשיפה. לאט לאט נשלח את האגן לאחור, ניכנס בעצם לדולפין. אז אפשר להתקרב עם כפות הרגליים, לשלוח את האגן לאחור, עוד שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. נחזור לפלנק אמות שלנו. נהיה פה עוד 2 נשימות. שאיפה. נרחיק בין השכמות, נדחוף את הקרקע, נגלגל זנב בין הרגליים, נשיפה. ולאט לאט נוריד את הברכיים, נביא את ברך ימין לפנים, לתנוחת היונה. נשלח את ברך שמאל כמה שיותר אחורה, רק נזדקף פה לרגע. שאיפה, נשיפה. ושאיפה הבאה, אפשר להניח חמות. אפשר להניח אגרוף על אגרוף, אולי להשתמש בבלוק או בולסטר, ולהתמסר כל אחת איפה שהיא נמצאת. שימו לב שוב שאני לא יורדת עם האגן ימינה, אלא נשארת ממורכזת. נפנה את הקשב לנשימה. נהיה פה עוד 2 נשימות. לאט לאט נעלה מעלה, נניח שוב את האמה המקבילה לחלק הצר של המזרן, המרפק השמאלי מתחת לכתף. שאיפה, יד ימין עולה מעלה, בנשיפה מלפפת מאחורי הגב, אולי נכנסת לביינד, אולי לא. שאיפה. נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה בה משחררת, שוב מניחה את האמות
על הקרקע, מגלגלת בעונות שמאל, מנתקת בערך, שולחת את רגל ימין אחורה, אני בפלנק נמוך על האמות. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, דולפין, שולחת את האגן גבוה וצועדת עם כפות הרגליים, לפנים, שולחת את האגן לאחור. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה, ושאיפה הבאה מורידה את הברכיים, גב כף הרגל על המזרן, נכנסת לתנוחת עובר, אז אני נכנסת לעובר רחב, אני לוקחת את הברכיים לצדדים, בעונות נוגות, ואני משחילה את הזרועות ברווח שנוצר, ככה שתשמעו אותי. אפשר להניח לחי אחת, אפשר גם להיות בעובר צר ולשלוח את הזרועות לפנים. מי שהייתה לחי אחת, עכשיו נעביר ללחי השנייה. לאט לאט נעלה חזרה חוליה אחרי חוליה ונבוא לשכב על הגב. אז אני שוכבת על הגב, אני כופפת את הברכיים, קרסול ימין מעל ירך שמאל, אני משחילה את הידיים מעבר לשוק, אולי מעבר לירך, ומביאה את הרגל אליי, מנסה לחשוב על כך שהברך הימנית רוצה להתרחק ממני כמה שיותר. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. שאיפה הבאה, אני מתחילה ליישר את רגל שמאל, אז אני יכולה להישאר איפה שאני, או להתחיל לטפס במעלה הרגל, אולי אני בכלל תופסת בחלק העליון, כל אחת איפה שהיא נמצאת, גם אפשר להשתמש ברצועה. שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד אחד, שאיפה, נשיפה, ושאיפה הבאה לאט לאט משחררת. אני מפילה לשמאל את הרגליים, אז בעצם הכף רגל הימנית שלי עומדת, הזרועות שלי לצדדים והמבט לצד הנגדי, לצד הימני, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה הבאה חוזרת חזרה למרכז, משחררת את רגל ימין, קרסול שמאל מעל ירך ימין, שוב משחילה מעבר לירך או מעבר לשוק, מביאה אליי, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. שאיפה הבאה מתחילה ליישר את רגל ימין, מטפסת, או נשארת איפה שאני, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד אחד, שאיפה, נשיפה, ושאיפה הבאה לאט לאט משחררת, מחזירה, מפילה את רגל ימין, כף רגל שמאל עומדת, זרועות לצדדים, מבט לצד הנגדי, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, ושאיפה הבאה חוזרת חזרה למרכז, משחררת. בואו נבוא להפי בייבי. אז המרפקים בחלק הפנימי
של הברכיים. יכול להיות שאני אוחזת בשוק, אולי אפילו בירך, כי אני לא רוצה להיות פה. אם אני נורא מתוחה, אז עדיף לשחרר את הראש, לשחרר את השכמות, ופשוט לאחוז יותר נמוך. אם אני יכולה, אני אוחזת בעליו החיצונית, ואז אפשר פשוט לנוע מצד לצד, לעשות לי עיסוי נעים. ולאט לאט משחררת. מי שצריכה פה עוד איזושהי אסנה, עוד איזושהי תנועה מתיחה מוזמנת לקחת. מי שלא, אנחנו ניכנס רגע לסופטה באדה קונאסנה. כפות הרגליים כף אל כף, ברכיים לצדדים. אפשר להניח ידיים על הבטן, אולי יד על החזה ויד על הבטן, כל אחת מה שנעים לה. רק ניקח פה כמה נשימות לפני השוואסנה. אז מי שרוצה מוזמנת להישאר במנח הזה לשוואסנה, ומי שלא, אנחנו ניישר את הרגליים לפנים, פיסוק קל. כפות הרגליים שמוטות לצדדים, זרועות לצידי הגוף. אפשר לקחת שאיפה עמוקה דרך האף. נשיפה דרך הפה. ורק נתמסר לשוואסנה. מי שרוצה עוד להמשיך בשוואסנה מוזמנת להמשיך כמה שהיא צריכה, שנעים לה. מי שאיתי לאט לאט נחזור לכאן ועכשיו, נחזור לגוף הפיזי. נתחיל להניע בעונות, אצבעות. נשלח את הזרועות מעבר לראש, נמתח את כל הגוף. ניקח את הזרועות ואת הרגליים לצד ימין, נמתח רק את הצד השמאלי. ולשמאל. נמתח את הצד הימני. וחזרה למרכז, נכופף את הברכיים. אלינו נחבק. אפשר לנוע קצת מצד לצד. לאט לאט נבוא לשכב על צד ימין. נשאר עוד רגע בחיבוק הזה, בחיבוק העצמי הזה. אולי ננסה להבחין באיזשהו מסר ממני אליי. מסר שרוצה להגיע, אבל ניתן להבחין בו רק בנוכחות אמיתית.
לאט לאט בעיניים עצומות. נעלה חזרה למנח ישיבה נוח. נביא את כפות הידיים כף אל כף מול בית החזה. ניקח שאיפה עמוקה דרך האף. נשיפה דרך הפה. שוב שאיפה. נשיפה. נרכין את הראש לאות הודיה. נפקח את העיניים. תודה רבה שתרגלתן איתי. אם התרגול הזה היטיב איתכן, אז מוזמנות לעשות לייק, להגיב, להירשם למנוי, אולי לשלוח אפילו לאיזה חברה שממש יעזור לה, אולי לחברה או חבר שיש להם עומסים בשורשי כף יד ונמנעים ככה מתרגול יוגה רגיל בגלל שכואב, אז זה במיוחד עבורכם. וזהו, אני אכנס לי פה לטבילה באגם ונתראה.